שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם למדנו מושגים כמו משתנים חופשיים, משתנים תלויים, דרגות חופש. בואו נפתור כמה תרגילים שעושים שימוש במושגים האלה. אז בואו נתחיל. פיתרו את המערכת משוואות הליניארית ההומוגנית הממשית הבאה. והנה המערכת. יש לי 3 משוואות, יש לי 4 נעלמים, וכל המשוואות מושוות ל-0. למה? מערכת הומוגנית. זו המשמעות של הומוגנית. מה אנחנו צריכים לעשות? נעבור לכתיב מטריצות. נכתוב באמצעות מטריצות, נבנה מטריצת מקדמים מורחבת. הנה המטריצה A, הנה וקטור המקדמים החופשיים B, כולו אפסים, ואנחנו צריכים לבנות מטריצה מורחבת ולדרג. אבל אנחנו טיפה נחסוך זמן. הנה AB. שלוש נקודות האלה, חץ עם 3 נקודות אומר, אתם צריכים להתאמן לבד בלדרג את המטריצה. אני משאירה לכם את זה בתור תרגיל. יש לכם פה את התשובה, זה מה שלי יצא, תעצרו את הסרטון, תדרגו לבד ותראו שאתם מגיעים לאותו מקום. עכשיו, שאנחנו כולנו עם מטריצה מדורגת, בואו נפתור את המשוואות. שימו לב שקיבלנו, התחלנו עם 3 משוואות, אבל בסופו של דבר נשארנו רק עם 2. משוואה אחת התאפסה לחלוטין. לכן יש לנו 4 נעלמים ויש לנו 2 משוואות. כמה דרגות חופש יהיה לנו? נכון, 4 פחות 2 שווה ל-2. אז הנה שוב המטריצה שקיבלנו אחרי הדירוג. המשוואה הראשונה, אנחנו מתחילים לחלץ מלמטה למעלה. לכן המשוואה הראשונה עליה אני מסתכלת היא דווקא המשוואה השנייה. מינוס 2y, מינוס 2z, 0w, לא כתבנו, שווה 0. נחלץ מפה את אחד המשתנים, למשל את y, y שווה מינוס z. המשוואה הבאה בתור היא זאת שמעליה. למה? מתחילים לחלץ מלמטה למעלה. x ועוד 2y ועוד 3z ועוד 3w שווה ל-0. הפעם נוח לנו לחלץ את x, נעביר אגפים. חילוץ והצבה. את ה-y שווה למינוס z, אני מציבה כאן. מה אנחנו מקבלים? במקום מינוס 2y יהיה לנו 2z, מינוס 3z שהיה, מינוס 3w, סך הכל קיבלנו, מינוס z, מינוס 3w. אם כך, מהו אוסף הפתרונות? מצאנו 2 נעלמים תלויים ו2 חופשיים, 2 דרגות חופש. איך ייראה אוסף הפתרונות? S, אוסף הפתרונות שלנו יהיה, הנה X, הנה Y, הנה Z והנה W. במקום X כתבנו מה שיצא כאן, במקום Y כתבנו מה שיצא כאן, Z ו-W חופשיים, ולכן Z ו-W שייכים ל-R. עכשיו נפתור את המערכת האי-הומוגנית הממשית הבאה. אם אתם שמים לב, מטריצת המקדמים היא אותה אחת שהייתה לנו קודם. רק שינינו במקום 0, 0, 0, אנחנו פותרים עכשיו 6, 14, 22. זה וקטור המקדמים החופשיים. אז בואו נפתור. מה אנחנו עושים? בדיוק אותו דבר. בונים את מטריצת המקדמים. הנה B. קדולמדה מציע לנו להשתמש במטריצה המדורגת מקודם. זו הרי אותה מטריצה. מה אתם חושבים? זה מותר? נכון, זה ממש אסור. למה? כי כשאנחנו מדרגים את A, אנחנו משנים את המשוואות. חייבים לבצע את אותן פעולות גם על האגף ימין של המשוואה, כלומר גם על וקטור המקדמים החופשיים B. ולכן אין מנוס, חייבים להתחיל הכל מההתחלה. תודה על הרעיון, אבל הפעם זה לא ממש עבד. אז הנה, אנחנו בונים את A, אותה A שהיה לנו, מצמידים פה את B1, זוכרים? B היה 0, עכשיו אנחנו שמים את B1 במקומו. את 6, 14, 22, ומדרגים. שוב, אני רומזת לכם, אני לא עומדת לדרג. אתם תדרגו לבד ותשוו את התוצאה איתי. הנה התוצאה, זה מה שיוצא. שימו לב שהפעם החלטתי לדרג לקנונית. למה? זוכרים מה ההבדל בין דירוג לקנונית לבין דירוג רגיל? כשיש לי דירוג לקנונית, אנחנו נוכל לפתור על ידי חילוץ ללא הצבה. גם הפעם כמובן RA שווה ל-2, זו הרי אותה מטריצת מקדמים.
ולכן יהיה לנו בדיוק את אותה דרגה. לא יכול להיות שפתאום הדרגה משתנה אם אנחנו מדרגים את אותה מטריצה, A. ולכן עדיין יהיה לנו אינסוף פתרונות עם 2 דרגות חופש. והפעם, אם תפתרו, X ועוד Z ועוד 3W שווה ל2. מאחר וזה רק חילוץ ללא הצבה, אני אפילו לא עושה מלמטה למעלה. מפה אני ישר מחלצת את X, למה שווה X? מינוס Z, מינוס 3W ועוד 2. מינוס Z, מינוס 3W ועוד 2. מפה אני אחלץ את Y. זוכרים את מי מחלצים? מחלצים את הנעלם שיש לו איבר מוביל בעמודה שלו. ל-X יש איבר מוביל ול-Y יש איבר מוביל. לא צריך להציב בשום מקום, ולכן ישר מקבלים את התשובה, Y שווה מינוס Z ועוד 2, מינוס Z ועוד 2, Z ו-W נשארו החופשיים. שימו לב, כשעובדים קצת יותר על המטריצה, עובדים הרבה פחות על המשוואות, ופותרים על ידי חילוץ ללא הצבה. והנה אוסף הפתרונות. ואם תסתכלו ברשימות שלכם, תשימו לב, מינוס Z, מינוס 3W היה גם קודם, מינוס Z היה גם קודם. Z ו-W היה גם קודם, כשפתרנו את ההומוגנית. למה זה קרה? אנחנו עוד נדבר על זה, אבל יש עוד זמן. בהמשך אני אראה לכם את הקשר לדברים האלה. בואו נמשיך לתרגיל הבא. יש לך שאלה לפני זה. אתה שואל אם תמיד יהיו לנו אינסוף פתרונות, שאלה טובה. קיבלנו גם בהומוגנית אינסוף פתרונות, גם באי הומוגנית אינסוף פתרונות. אז תמיד יהיה אינסוף פתרונות. מה אתם חושבים? לא. למה לא? הנה דוגמה. בואו נבחר את B עכשיו להיות 6, 14, במקום 22 כתבתי 23. בואו נראה מה יקרה הפעם. זוכרים מה זה אומר? אתם מדרגים לבד. והנה מה יוצא. אבל זכרו, חייבים להתחיל עם ה-A המקורית וה-B2 החדש. לדרג הכל מההתחלה, ואנחנו מקבלים, יש לי פה 1. בואו נראה מה המשוואה השלישית הזו אומרת לנו. אם אני אחזור למשוואה, זה אנחנו יודעים מה זה אומר, מה המשמעות של המשוואה השלישית שקיבלנו פה. יש לי 0x ועוד 0y ועוד 0z ועוד 0w שווה ל-1. אגף שמאל נותן לנו בסך הכל 0. אגף ימין נותן 1. 0 שווה ל-1, מה זה אומר לנו? אין לנו פתרון. אז זכרו, כל הזמן אין סוף פתרונות? ממש לא. הנה פתאום מצב שאין פתרון. בואו נעבור לתרגיל הבא, פתרו את המערכת המשוואות בעל הממשיים. אז הנה המשוואות, x ועוד 2y שווה ל-2, 3x ועוד 4y שווה ל-4, ואותה אנחנו רוצים לפתור, כמובן מעל הממשיים. נעבור מיד לכתיב מטריצות, הנה A, 1, 2, 3, 4, הנה ה-B שלנו, 2, 4. בונים מטריצת מקדמים, אתם כבר זוכרים את הרמז, אתם תדרגו לבד, והנה מה יוצא בסוף. שימו לב, דרגנו לקנונית, יותר עבודה במטריצות, פחות עבודה במשוואות, אפשר לפתור ממש בראש, ושימו לב שקיבלנו 2 משוואות, ו2 נעלמים x ו-y, ולכן לא יהיו לנו דרגות חופש, מספר דרגות חופש, n פחות r, 2 פחות 2, 0, יש לנו 0 דרגות חופש. מה זה אומר? זה אומר שיהיה לנו, נבודד את שני המשתנים ויהיה לנו פתרון יחיד, x שווה 0, x שווה 0, y שווה 1. והנה האוסף, מכיל אך ורק פתרון אחד. עכשיו נשאלת השאלה, כיצד הדבר הזה ישתנה, אם בכלל, כשנפתור מעל המרוכבים? מה אתם חושבים? נכון, בגלל שיש פתרון יחיד 0-1, מעל הממשיים או מעל המרוכבים, זה ייראה בדיוק אותו דבר. לא יהיה שינוי, בין אם נפתור כממשי ובין אם נפתור כמרוכב. אז תמיד יהיה לנו את אותם פתרונות מעל R ומעל C. שוב, צריך להיזהר מהכללת יתר. כמו שראינו קודם שזה לא עובד, גם הפעם זה לא יעבוד. זהירות מהכללת יתר, לא כל דבר שנכון פה, יהיה נכון גם במקרה הכללי. בואו נראה את הדוגמה הבאה. אני משנה טיפה את המשוואה. במקום 3x ועוד 4y שווה ל-4, בואו ניקח 2x ועוד 4y שווה ל-4. שימו לב מה עשיתי. לקחתי שוב את המשוואה הראשונה וכפלתי ב-2, אז בעצם לא כתבתי כלום. המשוואה השנייה והראשונה זה אותו דבר בדיוק.
אז בפועל יש לנו רק משוואה אחת, x ועוד 2y שווה ל-2. משוואה אחת, שני נעלמים, מה אתם אומרים? אין סוף פתרונות. לכן הפעם כל פתרון ממשי יהיה גם פתרון מרוכב, כי הממשיים נמצאים בתוך המרוכבים. למשל, תבחרו x שווה 2, y שווה 0, ממשי ומרוכב. x שווה 4, y שווה מינוס 1, ממשי ומרוכב. אבל הפעם יהיו לנו פתרונות מרוכבים שהם לא ממשיים והם גם יתאימו. למשל, אם אני בוחרת את x להיות 2 ועוד 2i, ואני אבחר את y להיות מינוס i, 2 ועוד 2i, מינוס 2i נותן בדיוק 2. זה פתרון מרוכב שהוא לא פתרון ממשי, ולכן הפתרונות הממשיים מוכלים בפתרונות המרוכבים, וזה כבר לא אותו אוסף בדיוק. לכן, זהירות, תמיד תהיו ערניים, האם פותרים מעל הממשיים או פותרים מעל המרוכבים. זהו, סיימנו להפעם. בשיעור הבא אנחנו נראה משפט שמקשר בין דרגה של מטריצה למספר הפתרונות שאפשר לקבל. תודה רבה לכם.